בוקר טוב, אנחנו פרשת בהר בחוקותיי, אנחנו נתעסק בעיקר עם פרשת בחוקותיי, ואני רוצה לפתוח כרגלנו בשאלה. אנחנו מתבוננים בפשט התורה ומבינים שיש משוואה מאוד מאוד פשוטה וברורה. מהי המשוואה? אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, מה תהיה התוצאה? ונתתי כשמכם בעיתם, והארץ ייתן יבולה, והעץ ייתן את הפרי. קיצור, וממשיכים. עסק ממשיך, ברוך השם. אתם תעשו ככה, ואני אתן ככה. הרמב"ן אומר שפתח דווקא בענייני הגשמים, כי בבואם בעיתם כאשר יאות, יהיה האוויר זך וטוב, והמעיינות והנערות טובים, ויהיה זה סיבת פריות לגופים, והפירות כולם ירבו והתברכו בהן. כאשר יאמר ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, וכו' וכו'. אחרי זה אנחנו רואים, ואם בחוקותיי תמאסו, המשוואה השנייה, אם אתם לא תלכו על פי חוקי התורה, יהיה לא נעים. והתורה נותנת שם רשימה של כללות, כערה. אומר אבן עזרא, ריקי הדעת אומרים שהכללות הן יותר מהברכות. כך קורא להם אבן עזרא, ריקי הדעת. מה לעשות כשאנחנו סופרים פסוקים? הצדק עם ריקי הדעת. אבל אבן עזרא ידע את הפסוקים. אבן עזרא אומר, כדי להפחיד אנשים, אתה חייב להסביר להם בדיוק מה יהיה. ולכן צריך לכתוב הרבה. רק כשאתה רוצה לומר שיהיה טוב, על המעשים זה, אז הנה חינמי, אתה אומר את זה בצורה כללית. התורה לא יורדת לפרטים. אבל ברור שהברכות שיש לנו שם, הן לאין ערוך טובות, מהכללות עצמן. זה עובד? אפשר לשאול שאלה, זה עובד? אם בחוקותיי תלכו, המשוואה עובדת? אם אתה שומר את התורה, אז יש לך שפע טוב. ואם אתה לא שומר את התורה, אז יש לך שפע רע. זאת המשוואה שאנחנו רואים מול העיניים? מה אתם אומרים? לא, תעזוב. זה כבר תירוצים, אני שואל, כשהתורה באה ואומרת בצורה מאוד מאוד פשוטה, אתם תשמרו את התורה, אני אתן גשמים. התורה לא אומרת לנו פה דברים שנמצאים מעבר, שנמצאים בעולם הפנימי, שאנחנו לא רואים בעין. התורה מבטיחה לנו שכר גשמי. האם המשוואה הזו נכונה, שכשאתה שומר את התורה, אתה מקבל שכר גשמי, וכשאתה לא שומר את התורה, אתה מחזר על הפתחים, ואני לא יודע מה קורה לך. הבנתי את הסיסמאות, הבנתי את הפסוקים. אני רגע שואל אתכם שאלה, תענו לי בכנות. למה אתם עושים את השיעור? לא תמיד רואים, לא תמיד שומעים. אז מה התורה? מה? התורה אומרת לנו פה דברים, סתם כדי לזרז אותנו. מה התורה עושה פה? שאלה ראשונה. יותר מזה, יש באבות דרבי נתן, אנטיגנוס איש סוחו, היו לו שני תלמידים שהיו שונים בדבריו, והיו שונים לתלמידים, ותלמידים לתלמידים. עמדו ודקדקו אחריהן ואמרו, מה ראו אבותינו לומר דבר זה? אפשר שיעשה פועל מלאכה כל היום ולא ייטול שכרו בערבית? אלא אילו היו יודעים אבותינו שיש עולם אחר ויש תחיית המתים, לא היו אומרים כך. עמדו ופרשו מן התורה ונפרצו מהם שתי פרצות, צדוקים ובייטוסין. זאת אומרת, מה הם שמעו דרך אגב שני התלמידים האלה? מה הרב שלהם שנה להם? אנחנו מכירים את המשנה במסכת אבות. אנטיגנוס איש סוחו קיבל משמעון הצדיק. הוא היה אומר,
אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא הבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. ואם מורה שמיים עליכם, הם שמעו את הדבר הזה, ואמרו, מה זה הדבר הזה? האם יש עבד שעובד בלי לקבל שכר? פרשו והקימו שתי כתות. שתי כתות הם הקימו. צדוקים ובייטוסים. מה גרם להם להקים את הכתות האלה? מה שגרם להם זה הכחשה של מה? שאדם עובד ולא מקבל שכר. מה זה הדבר הזה? מי שעובד צריך לקבל שכר. האמת שלכאורה צדק איתם. זה מה שמבטיחה לנו התורה בפרשת בחוקותיי. התורה אומרת, אם אתה תעבוד אתה תקבל שכר. ואם אתה לא תעבוד, אתה לא תקבל שכר. אז מה הטענה עליהם על צדוק ובייטוס? שאלה שנייה. שאלה שלישית, אתם רוצים עוד שאלה? שאלה שלישית. התורה לא מבטיחה דברים רוחניים? רק גשמי? אין לריבונו של עולם הבטחות רוחניות? האמת יש אולי שם, והולך אתכם קוממיות, והתהלכתי בתוככם, יש שם איזה בקומה זקופה, אבל אנחנו לא מוצאים שם, בעיקר ההתמקדות בברכות, זה בדברים גשמיים, יהיו ילדים, לא יהיו ילדים, יהיה שפע, יהיה רכוש, לא יהיה רכוש, סביב זה מסתובבת ההבטחה. אז אנחנו פה נכנסים לשאלה מאוד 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 גדולה, עמוקה מן הים, שכבר התחבטו בגדולי ישראל. משה רבנו עצמו התחבט בשאלה הזו. ותהה לעצמו על הנהגתו של הקדוש ברוך הוא בעולם. ואנחנו, אני לא יודע אם אנחנו, התשובה שלי תסבר לכם את האוזן. אני לא יודע אם אנחנו נענה בצורה מוחלטת. אנחנו כן נביא כיוון חשיבה. ונקווה שהדברים טיפה התיישבו לנו על הלב. השאלה הגדולה שכבר שאלו אותה מרמר צדיק וטוב לו, צדיק בן צדיק, השאלה ששאל משה רבנו את קדשו בריחו, איך יכול להיות צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? הרי זה ממש מייסה לסתור את פרשת בחוקותיי. אומרת הגמרא, צדיק וטוב לו, מקור שש, צדיק בן צדיק. צדיק ורע לו, צדיק בן רשע. הגמרא עצמה לא אהבה את התירוץ. הנה, האם באמת כך הם הדברים? והכתיב פוקד עוון אבות על בנים, וכתיבו בנים לא יומתו על אבות. ואורמין אל קראי הדדי, הקשנו, מפסוק אחד על השני, ותרצנו, לא קשה, לא קשה. רק שאוחזין מעשה אבותיהם בידיהם, אז באמת יש להם דבר טוב. רק שאין אוחזין מעשה אבותיהם בידיהם, כשממשיכים את הדרך, מקבלים שכר. כשלא ממשיכים את הדרך, לא מקבלים שכר, בסדר גמור, הבנו. אז מה אתה עושה לי צדיק בן צדיק, צדיק בן רשע? אלא מתרץ את הגמרא. צדיק וטוב לו, צדיק גמור. צדיק ורע לו, צדיק שאינו גמור. רשע וטוב לו, רשע שאינו גמור. רשע ורע לו, רשע גמור. אז תדע לך, אם אתה צדיק גמור, אז הנה חינמי, הנוסחה של התורה תעבוד. אם אתה לא צדיק גמור, הנוסחה לא תעבוד. אם אתה רשע גמור, הנוסחה של התורה תעבוד. אם אתה רשע שאינו גמור, אז הנוסחה לא תעבוד, כי לא עליך היא דיברה. טוב, ברוך השם. הבנו, אפשר ללכת הביתה. תרצנו את התורה, ומסתבר לומר, שהרבה אנשים הם לא צדיקים גמורים. נכון? כי אנחנו רואים הרבה אנשים, תלמידי חכמים, סובלים איסורים, קשים, ואתה רואה אותו, אתה אומר, שמע, אדוני, אתה יודע למה עובר עליך כל הדברים האלה? כנראה שאתה צדיק, אבל לא גמור. יש לך עוד עבודה.
אומר האלשיך הקדוש, זה קשה מנחוש, מקור שמונה, כי כמה צדיקים בני צדיקים רע להם, וכמה צדיקים בני רשעים טוב להם, וכן הרשע בן צדיק יש רע לו, ורשע בן רשע טוב לו, וכן אנחנו רואים גם בצדקות גמורה לפעמים, אתה יכול לראות איזה דברים, החוש מכחיש את הדברים האלה. אתה רואה בעין שהדברים האלה לא עובדים. יותר מזה, רבא אומר בגמרא בברכות, אמר רבא, כגון אנו בינונים. אומר רבא, אני על עצמי מעיד, אני בינוני. לא יודע אם הוא התכוון לבינוני של בעל התניא. אני בינוני. אומר לו אביי, לא שווה כמר חיי לכל בריאה. אז אין לך צדיק גמור בעולם. אם אתה בינוני, אז לא נשארו צדיקים בעולם. זהו, זאת המסקנה. אז על מה התורה הבטיחה? התורה הבטיחה משהו שהוא לא רלוונטי? אין צדיקים גמורים בעולם. זה היה פעם? אז בוא נדלג, נקרא פרשת בהר במדבר. מה זה כל? הנוסחאות בפרשת בחוקותיי לא עובדות. כי אין היום צדיקים גמורים. זה מה שהיה פעם. ואמר רבא, לא יברא עלמא, לא נברא העולם הזה, אלא לרשעי גמורי. אומר רש"י, שאין להם בעולם הבא כלום, וצריכים ליטול שכרן כאן, כגון אחיו, שהיה עשיר מאוד. או לצדיקי גמורי. לא נברא עולם, או לרשעים גמורים, או לצדיקים גמורים. למה? כי רק הם מקבלים שכר. כל מי שנמצא בתפר, בין הרשע הגמור לבין הצדיק הגמור, שנראה לי 98.9% מהבריאה, הוא לא נברא, זה לא עובד ככה. אמר רבא, לידה איניש בנפשי עם צדיק גמור או עם לאו. שאין להם בעולם הזה כלום, כגון רבי חנינא בן דוסא, שדי לו בקו חרובין מערב שבת לערב שבת. אמר רב, לא יברא עלמא אלא לאחיו בן עמרי, ולרבי חנינא בן דוסא. לאחיו בן עמרי העולם הזה, ולרבי חנינא בן דוסא העולם הבא. עוד פה רב עוד מגדיל לעשות. כל האוילם הזה נברא אך ורק למי? לרשעים גמורים. הם יקבלו שכר בעולם הזה, וניפטר מהם בעולם הבא. מה עם הצדיקים הגמורים? רבי חנינא בן דוסא. בשבילו נברא העולם הבא. אז מה התורה מבטיחה לנו פרשת בחוקותיי? היא הבטיחה לנו אוי למה זה? או העולם הבא? מה היא הבטיחה לנו? העולם הבא, תודה רבה שאתה מבטיח לי עולם הבא. אבל ריבונו של עולם, אני חי בעולם הזה. אל תבטיח לי משהו, כשאני אגיע לשם, אז תגיד לי, יהיה ככה וככה. כמו לקחת, כל פעם לקחת מישהו, אומרים לו, אדוני, פה אתה לא תקבל שכר, כשתגיע לשם, תקבל שכר. ואז הוא מגיע לשם, אומרים לו, לא. כשתגיע לשם, מה זה הדבר הזה? איך הדבר הזה עובד? טוב, אז עד כאן, הקושיות, שהן קושיות קשות, ראשונים ואחרונים, דנו בסוגיה הזאת ישר והפוך. אנחנו לא נביא פה את כלל השיטות, אנחנו נלך על פי שיטת הרמב״ם והענפים שיוצאים ממנה. אז בואו נתחיל לראות. אומרת הגמרא במקור מספר 10, אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי, שלושה דברים ביקש משה מלפני הקדוש ברוך הוא ונתן לו. ביקש שתשרה שכינה על ישראל ונתן לו. אחר כך, ביקש להודיעו דרכיו של סליחה. ביקש שלא תשרה שכינה על אומות העולם ונתן לו. ביקש להודיעו דרכיו של הקדוש ברוך הוא, אומר רש"י, מנהג מידת משפטיו, כגון מפני מה צדיק וטוב לו, רשע ורע לו. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, זו בדיוק השאלה. גם את משה רבנו זה הטריד, השאלה הזו. הטריד אותו הסיפור הזה. לא פחות ממה שהטריד אותו,
שתשרה שכינה על ישראל? השאלה הזאת הטרידה אותו. אמר רבי מאיר, תראו מה קרה. שתיים נתן לו, אחת לא נתן לו. איזה שתיים הוא נתן לו? שתשרה שכינה על ישראל? נתן לו. שלא תשרה על שכינה על אומות העולם? נתן לו. מה לא נתן לו? הודיעי נינה את דרכך. את זה הוא לא נתן לו. וראית אחוריי, ופניי לא יראו. אין דבר כזה. לא תראה. מוריי ורבותיי, הסתיים השיעור. אין תשובה לשאלה. האמת, שהייתי עכשיו צריך לקום וללכת. אבל מה לעשות שאני צריך לדבר עד 9:30? אז אנחנו ננסה להביא עוד תשובה. שיונקת מזה. אבל... טוב, האמת, שאת הדבר הזה, את היסוד הזה, אנחנו מוצאים גם, יש רשי נפלא, שמוטי שטיינמץ לא מזמן, גם עשה עליו שיר, מי שהיה בטקס יום הזיכרון, בלון מורה, אז שרו את השיר הזה, שיר אני לא ידעתי, לא הכרתי, ושם נדלקתי על השיר, כמה שזה קשור לשיעור, הבאתי את הרשי הזה. ארנינו גויים עמו, לאותו הזמן ישבחו האומות את ישראל. ראו מה שבחה של אומה זו, שדבקו בהקדוש ברוך הוא בכל התלאות שעברו עליהם, ולא עזבו. יודעים היו בטובו ובשבחו. כל התשובה הזאת שראינו קודם, שהקדוש ברוך הוא לא גילה למוישה רבנו, עם ישראל עד היום כותף את הפירות מכך שהקדוש ברוך הוא לא גילה את הרז הזה למוישה רבנו. כי כשאתה בא וקורא בתורה שיש שכר, ופתאום אתה רואה שהעסק לא מסתדר, ומכים בנו, ושוחטים בנו, ורוצחים בנו, ומשפילים אותנו, אז, לא היום, גם היום לצערנו, עדיין לא הולכים בקומה זקופה. קומה אחת לא מספיק. צריך להוריד עוד כמה שמה. לא מספיק. אז ללכת בקומה זקופה. אומר רשי, כל השבח שישבחו הגויים את ישראל, זה על הנקודה הזו. איך נשארתם נאמנים לבורא, גם בזמנים כל כך כל כך שפלים, קשים וכואבים. על הדבר הזה אנחנו כותפים פירות. עכשיו לבוא ולענות תירוץ זה מסוכן. אם התירוץ יהיה טוב, אנחנו נפסיד את הקומה הזו. אתם יכולים להיות רגועים, התירוץ לא יהיה טוב. אפשר להמשיך. אומר הרמב"ם במורה נבוכים. ואנחנו נאמין שכל אלו העניינים האנושיים הם כפי הדין. והשם חלילה לא מעוול. לא יענוש אחד ממנו, אלא המחויב והראוי לעונש. זהו הכתוב בתורת משה, כי הכל נמשך אחר הדין. ועל זה הדעת, נמשכו דברי המון חכמים זיכרונם לברכה, שאתם תמצאם אומרים בביאור, אין מיטה בלא חטא, ואין איסורים בלא עוון. אתה שואל למה באו עליך, לא עלינו, דברים לא נעימים, או חטא, או עוון. זה לא מגיע סתם. ואמרו במידה שאדם מודד, מודדים לו. זה לשון המשנה, עוד מעט אני אגיע לאיסורים של אהבה שאתה מדבר עליהם. וביארו בכל מקום, שהמשפט מחויב בהכרח, בחקו יתעלה. אני חושב שלפני כמה שבועות, אני דיברתי על הנקודה, פנחס העיר פה, זה איסורים של אהבה. אני ראיתי אבא שלקח את הבן שלו ואמר מתוק שאני כל כך אוהב אותך. בום! נתן לו פיצוץ לעין. אחרי זה אמר לו אני אוהב אותך עוד יותר. טרח! פוצץ לו גם את העין השנייה. תגידו לי, אתם באמת חושבים שככה זה עובד? איסורים של אהבה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אז הוא מחבל לנו סיגריות על הקרחת. תגידו לי, מה קורה לכם? זה איסורים של אהבה. מרוב שהוא אוהב אותנו, הוא מייסר אותנו.
על זה נאמר, מויכל טויבס, אם אפשר בבקשה תסנה אותי. זה לא ההסבר של איסורים של אהבה. נכון? אנחנו צריכים להבין מה הם איסורים של אהבה. אבל מי שמסביר את זה כפשט הדברים, שמרוב אהבת הקדוש ברוך הוא אלינו, הוא עושה לנו, נותן לנו מכות, ממחילה. הרחום וחנון לא מסתדר עם הסיפור הזה. אז אנחנו נברר תכף מה זה העניין. אני חושב שלא מזמן העברתי שיעור על הנקודה, התמקדנו יותר ביסורים של אהבה, לקחתי את השיעור קצת לכיוון אחר, אבל אני חושב שנגענו בזה לא מזמן. אני ממשיך במקור 13. ואומנם משהו מפורסם לבני אדם מעניין הניסיון, והוא שיביא השם מכות ומקרים באיש, מבלתי שיקדם לו חטא, כדי להרבות שכרו, ובנו של אבא אומר, אדוני, תקשיב, אני רוצה לראות כמה אתה אוהב אותי. בוא נראה כמה אתה נאמן לי. האבא, בוא נמשיל את זה לאבא ובן. האבא בא ואומר, אני רוצה לראות אם הוא באמת נאמן לי. אני עכשיו לא ארשה לו לצאת מהבית שבוע ימים, ונראה אם הוא לא מתעצבן. מתוק שלי, שבוע ימים אתה לא יוצא. מה קרה, אבא, מה עשיתי? שום דבר. לא עשית כלום? אני רק רוצה לראות כמה אתה נאמן לי. אם כזה אבא היה מגיע ליועץ חינוכי, מה הוא היה עושה? היה מאשפס את האבא. מאשפס את האבא, אדוני. ככה לא עושים, ככה לא עובדים. אומר הרמב״ם, לא יכול להיות שככה קדוש ברוך הוא. אם בן אנוש מבין שככה לא עושים, אז ריבונו של עולם יעשה. אז אומר פה הרמב״ם, זאת פינה לא הוזכרה בתורה בלשון מבואר כלל. האמירה הזאת שהקדוש ברוך הוא מביא ניסיונות לאדם כדי לקדם אותו למרות שלא היה חטא ולא היה אבון, זה דבר שלא הוזכר בתורה. ואין בתורה מה שאירו פשוטו, זה העניין, אלא מקום אחד מן השישה מקומות, ואני אבאר אחר זה עניינו. אבל פינת התורה, הפך זה הדעת. אומר הרמב״ם, אל תשלה את עצמך. דעת התורה היא בדיוק הפוך ממה שאמרו אותם אנשים. שהניסיון בא לאדם סתם כדי להרים אותו למעלה. זה לא דעת תורה. הוא אמרו יתעלה, אל אמונה, ואין עוול. איך יכול להיות שאתה אומר שהקדוש ברוך הוא סתם עושה לאנשים דברים, ואחרי זה אתה אומר שאל אמונה ואין עוול? לא יכול להיות. ממשיך הרמב״ם. ורוב הרעות הנופלות באישה, באדם, הם מעצמם. רוב הרעות שבאות לאנשים, זה האדם עושה לעצמו. מכירים את הסיפור שתמיד הרב לבנון מספר עם הקוסטי, שאחד הגיע אל הרופא, אמר, אני לא מסוגל, העין שלי מתפוצצת כבר. מתפוצצת. והוא אומר, בעיקר, זה מתפוצץ שאני שותה קוסטי. עם הכפית או בלי הכפית? שאלת הרופא, אתה שותה עם הכפית או בלי הכפית? הוא אומר, עם הכפית. הוא לא שם לב שהכפית נכנסת לו לעין. אדוני, שתה בלי כפית, לא תכאב לך עין. רוב הצרות שאדם עובר בעולם, אדם מביא על עצמו. מחלות, עניינים, אדם לא שומר סוכר, אדם לא שומר שומנים, אוכל את כל הגלר וכל העניינים, דוחף ודוחף ודוחף, הולך לרופא, ובא הרופא ואומר לו, יא חביבי, יש לך לחץ דם, יש לך קולסטרול, מתחיל תיקים, הוא יוצא החוץ, אומר, ריבונו של עולם, מה עשית לי? מה עשית לי? ריבונו של עולם. אדוני, אתה מעמיס סטייקים, מעמיס עוד ועוד ועוד, סוכרים, עוגות, פסטרמות, ואז אתה מתפלא שזאת התוצאה. מה אתה רוצה? אדם עושה הרבה צרות לעצמו, ומחסרונותיו נצעק ונבקש עוד, ומהרעות נעשה אותם בעצמנו בבחירתנו, נכאב ונייחסהו לשם. למי אנחנו, מי כל המחל, מי אחראי למחלות? מייחסים את הכל לריבונו של עולם.
חלילה, אומר הרמב״ם, חלילה. כמו שבער בספרו ואמר שיחת לא, שיחת לא לא, בניו מומם. קרים את זה? שיחת לא לא. השחיתות זה לא לא, לא לריבונו של עולם, בניו מומם. זה הבנים עשו את המום בעצמם. ואמר שלמה המלך, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזף ליבו. מה אתם חושבים, זה רק בדברים גשמיים? זה גם במאבקים רוחניים. האחים הקדושים היו בטוחים שהם עושים עכשיו את עסקת חיי מכירת יוסף. עסקת מצילים את עם ישראל. היה שם מחלוקת מהותית על הצביון היהודי של העם. תראה מה עשו לעצמם. תגלגלו למצרים, מה שעברו שם, איזה טלטלות. גדלו 22 שנה בבית עם אבא, קרוב לדיכאון. איזה עצבות הייתה לו בכל השנים האלה. הכל בגלל מה? הם עשו את זה לעצמם, לא הקדוש ברוך הוא עשה להם. לעצמם עשו את זה. אומר המאירי, מעיקרי הדת להאמין, שכל מה שיקרה לאתו מיתו ועד רע, הכל מושגח מאיתו השגחה פרטית, מצד פעולות האדם, ולא יבלבל זה מה שנראה ומהדר הסידור למרית ענייניו בעניין צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. למרית עינינו, בעניין צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אל תתבלבל מזה. לכן מאמר מקרה אחד לצדיק ולרשע, נאמר גם כן למראה עינינו, שאופני המשפט נעלמים ממנו, ולא נדע במה יענה זה ובמה יגמול זה, שאין הקדוש ברוך הוא מקפח שר גול בריאה, אם לגמול, אם לגמול, אם לעונש, והוא שאמרו אין מיטה בלא חטא ואין איסורים בלא עוון. מוריי ורבותיי, הכל מגיע בצורה מדודה. אמרנו כבר שיוסף יורד למצרים, באיזה עגלה הוא יורד? שלוקחת בסמים. למה שלא יריח הצדיק ריח רע? תודה רבה. מי מעניין ריח רע, ריח טוב, אני בדרך למצרים. מקום שאי אפשר לצאת משם. זה מטריד מישהו, זה ריח רע, ריח טוב. אדם לא מקבל קמצוץ ממה שלא מגיע לו. בעונש. קמצוץ הוא לא מקבל. הכל מדוד. הכל מדוד, יפה מאוד. גוליית, דרך אדם ליפול כשהוא מקבל פיצוץ לראש מאבן, נופל לאן, אחורה או קדימה? אחורה. דרך אדם ליפול אחורה. גוליית נופל קדימה. למה? כדי שלא יצטרך דוד לצעוד עוד כמה צעדים כדי להוריד לבעל חיים הזה את הראש. זה העניין. עוד כמה צעדים. בסדר, היה קצת גבוה. אז כנראה היה צריך ללכת איזה 10 צעדים. כן. לא צריך. גם בשכר. גם בשכר אדם מקבל הכל מדוד. אומר המכתב מאליהו את הדבר הבא. הנה אמרו חז"ל, העולם הזה דומה לפרוסדור והעולם הבא לטרקלין. כל עניין תוכן העולם הזה אינו אלא שהוא פרוסדור לעולם הבא, ואינו עולם בפני עצמו. הבונה לו פרוסדור בלי טרקלין, לא בנה לו כלום. כי גם פרוסדור איננו. כן העולם הזה כולו, וכל אשר יקרה לנו בו, הכל הוא רק כפי הנצרך לנו, אלא כניסה לעולם הבא. כל אשר ירשום בנו רושם בנפשנו, וכל אשר נוכל להרגיש, הכל הוא מדוד ושקול בתכלית הדקדוק. ורק כפי הנצרך לנו לתכלית הזאת, שנזכה לחיי העולם הבא. אז הקלטתי פה משהו לא נכון, יחרה אף השם באדם וקשות יענישנו, אין זה בשביל עצמו יתברך, שמתרעם על הרשע, כי במצוותיו לא נעשה לו טובה, לא נעשה לו טובה, ובחטאינו לא נראה לו. אנחנו לא עושים טובה לקודשא בריך הוא, כשאנחנו חוטאים או עושים מצוות. אנחנו עושים טובה לעצמנו. אלא השומר מצווה מיטיב לעצמו, ואם יחטא, יחטא לעצמו. מה זאת אומרת? זאת אומרת, תראה, ריבונו של עולם בא ואומר דבר כזה. אין, כשאנחנו רואים צדיק, אנחנו לא יכולים לנתק עולם הזה מעולם הבא. אנחנו פתחנו בזה שתירוץ הגמרא צדיק גמור,
יזכה לכל הברכות שכתובות בתורה בלי שום איסורים. רק מה לעשות, נכון? ראינו בגמרא, אין צדיקים גמורים. היום אין צדיקים גמורים. מה המשמעות של אין צדיק גמור? לפעמים לבן אדם יש איזה אבון אחד, שתיים, שלוש, ארבע. לא הרבה, אבל יש. אבל מה לעשות שיש לנו עולם הזה, עולם הבא? וצריך לחבר את העולמות. הם לא מנותקים. יש לנו פרוסדור, יש לנו טרקלין. אם באמת המקום שלך בעולם הבא מתוקן, דהיינו פה אתה מתנהג כפי מה שצריך, באמת לא יעונה לך כל רע. אבל אם יש איזה קמצות של משהו שצריך לתקן אותו, אז למה לא לקבל עונש? הרי כל בן אדם היה אומר, ריבונו של עולם, אילו היינו יכולים לראות את הטוב שמחכה לנו לעולם הבא, אז מה היינו אומרים? האדם היה מוכן לקבל הרבה דברים כדי להגיע רחוק. להבדיל, אדם הולך לסיירת, זוחל על קוצים, לא יודע איפה, מה הם עושים, קוראים להם את הצורה, כאבי תופת. למה הוא מסוגל לעבור את זה? כי הוא יודע, אני רוצה להיות בסיירת. כשאתה יש לך תמונה כוללת, כל הקושי שלנו, לקבל את האיסורים באהבה, דרך אגב, זה המשמעות של איסורים של אהבה. איסורים של אהבה, זה מציאות שהקדוש ברוך הוא כל כך אוהב בן אדם. הוא יודע, אבל יש לו פגם. אני חייב לתקן אותו, בדיוק כמו הרופא, שקורט את היד כשיש בנמק, מרוב אהבתו לחולה. אז ריבונו של עולם בא, רק באיברים רוחניים אנחנו לא רואים את הדברים. זה איסורים של אהבה. ריבונו של עולם אומר, יש קלקול, אבל אני אתקן אותו. אני אתקן אותו. למה רשע וטוב לו? למה יש דבר כזה רשע וטוב לו? כי אבא שלו צדיק. המצב הזה, וידעת עם לבביך, כי כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוקיך מייסריך. כשאתה, שנייה, כשאתה בא, ואתה לוקח, כשאומר האור החיים, יש לאדם את הבן שלו, ויש את הבן של ה... הוא הולך ברחוב, הוא רואה ילד מתנהג לא בסדר. נצוות לו הלב עכשיו? יואו, מה יהיה עם הילד הזה? אנחנו הולכים ברחוב, אנחנו רואים ילד חילוני. יואו, מסכן. צריך להתפלל שיעשה תשובה. יכול להיות שאנחנו אומרים את זה, אבל אנחנו מרגישים איזה קושי עצום. אבל אם חס ושלום, לבן אדם יש בתוך המשפחה, ילד שסטה מן המסלול, כמה הוא מתייסר מזה? ברגע שאין ענישה, אין איסורים שבאים על אדם, זה כי הקדוש ברוך הוא לא מייסר את מי שהאיסורים לא יועילו בו. תבינו, זה לא שהוא לא מייסר כי הוא רוצה, זה נכון שזה כתוב, כי הוא רוצה בצדיק ורע לו, צדיק ברשע גמור, אנחנו אומרים את זה שהקדוש ברוך הוא רוצה להיפרע ממנו. אבל צריך לדעת שברוב המקרים זה בכלל לא עניין של להיפרע או לא להיפרע. ריבונו של עולם בא ואומר, האם יעזור שאני אייסר אותו? אין עניין לריבונו של עולם לייסר אותנו. אין לו עניין בזה. המשמעות שאין לו עניין בזה, שאם האיסורים לא יועילו, אז מה טעם להביא איסורים? שסתם בן אדם יסבול? כך אומר המכתב מאליהו. זה הבנה עמוקה. זה משנה את ההסתכלות על בורא עולם. בורא עולם הוא אבא רחום וחנון. יבוא בן אדם ויגיד, אז תודה רבה. אז תודה רבה. אז אני לא רוצה. אדם כזה כופר בתחיית המתים וכופר בעולם הבא. כי אף אחד לא יכול לומר דבר כזה. יש לנו את הגמרא, את המשנה באבות, תקראו מקור 24. הוא היה אומר, רבי יעקב, הוא היה אומר, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. אבל, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. אתה יודע מה מחכה שם? שעה אחת בעולם הבא,
זה כל הרגעים הכי יפים שעשית פה במאה ה-20. ועוד יותר מזה, מישהו היה מוותר על כזאת מרגלית? מי שאין לו טיפת הבנה בעולם הזה, מה היחס בין הפרוסדור לבין הטרקלין? כל היום בוכה על מר גורלו, על מצבו, מתלונן, מקטר, מדוכדך, בדיכאון, ובא עוד בטרוניה כלפי קודשא בריחו, ולא מבין שכל מה שבא עליו זה כדי לתקן. אני חוזר לרמב״ם, לא כל דבר שייך לריבונו של עולם. כשאתה שותה כוס תה עם כפית וכואב לך עין, אתה אשם, לא ריבונו של עולם. נסעת 150 קמ"ש ונתקעת בתוך עמוד, ולא עלינו, הבן אדם עכשיו משותק ברגליים, אתה אשם. למה נסעת על 150? בשביל מה? אמרנו כבר קודם, בן אדם אוכל לא בריא, אוכל זה, קיבל אירוע לב. אתה אשם. לא קודשא בריחו אשם. אז אנחנו קודם כל תמיד צריכים לבדוק. בהתנהגות במציאות, האם אנחנו מתנהגים בזהירות, בנורמליות, מצוין. בכל זאת, באו לא עלינו איסורים? כנראה שיש עוונות. אין עוון, אין איסורים בלא עוון. אין דבר כזה. ולמה זה בא? זה בא כדי לזכך אותנו. לזכך את הדבר הזה. האם התורה באה ורימתה אותנו? כשאמרה אם בחוקותיי תלכו, חולה ונתתי גשמכם. קודם כל אני רוצה לומר, זה הבטחות כלליות. הבטחות של כללות ישראל, זה קצת שונה מאדם פרטי. אני פה חיברתי בין הדברים. אבל היסוד, התורה לא, התורה אמרה את היסוד האמיתי. כשיהיה צדיק גמור, הוא מקבל רק שפע. כי אין שום עניין לריבונו של עולם לייסר אותנו. אחת השאלות שפתחנו, למה הכללות מגיעות בכאלה שלבים? הכל, ותראו במקור, איפה זה נעלם לי עכשיו? הנה, תראו מקור 20. הבחנה נפלאה, הרב שניאור אשכנזי, הבחנה נפלאה נוספת בין הברכות והכללות היא שהברכות כתובות ברצף בהמשך אחד, ואילו ברשימת הכללות יש הפסק בין כללה לקללה, ובכל פעם מודגש שעולים מדרגה, כמו שכתוב, ואם לא תשמעו לי ויספתי. היינו שהכללות באות בסדר ובהדרגה עם הפסקה. עם הפסקה, סליחה. ובכל פעם ניתנת לאדם הזדמנות לצאת מהסבך ולחזור בתשובה. היות שהקדוש ברוך הוא פונה אלינו מאהבה ורוצה לחנך אותנו ולא למקום בנו חס ושלום, הוא מקפיד להתחיל מעונש קל וכן לעשות הפסקה בין העונשים, וזאת כדי לתת לנו הזדמנות לצאת ממעגל החטא ולהיפטר מן העונש. בדיוק כמו צרת הבית, שמתחילה בבית, עוברת לבגד, ומשם מגיעה לגוף. ריבונו של עולם, אין לו עניין להביא ישר על הגוף. יש לו עניין שבן אדם יתעורר לפני שהוא יסבול. ואם הוא יתעורר, ריבונו של עולם יהיה הראשון לקחת ממנו את האיסורים האלה. בא אדם הולך למירון, אתה שומע אותו, הריבונו של עולם, תעשה שאשתי תהיה זה, איזה זוגיות נתת לי, איזה איסורים אני עובר בבית. אתה קצת בודק מה ההתנהלות שלו בתוך הבית, ואתה מבין איך בן אדם כזה לא יתייסר. איך בן אדם כזה לא יתייסר. טוב, אני לא זוכר באיזה נקודה נעצרנו, אני ממשיך יש פה נקודה, רגע, פתחנו, היה לנו שאלה, הנה, אמרתי ששאלנו שאלה, טוב, אני לא, נקטע לי החוט, בסדר, אני רק נסיים בעוד נקודה אחת, שלמה באמת התורה, עם הזוגיות, היינו, הסיפור עם הזוגיות, אז בן אדם בא ומתנהל כמו
אין לו שום יחס לאשתו נורמלי, ומתפלל למה הזוגיות שלו על הפנים. אנשים חושבים שבשביל להיות בזוגיות טובה, צריך לנסוע לסדנאות, לעשות זה, לפה לשם. בשביל זוגיות טובה צריך להיות בן אדם. בשביל זוגיות טובה צריך שלשני הצדדים יהיו מידות טובות. עבודת המידות. ולכן צריך סדנה, אתה אומר. טוב, גם אפשר. אני לא באתי לצאת נגד סדנאות. ואני בא לומר שמי שילך לסדנה ולא יעבוד על המידות שלו, יכול לשכוח מזה שיצא משהו. אולי בזמן שהוא נמצא בתוך הסדנה, אז זה מאוד מאוד במודעות שהם עכשיו בעבודה זוגית, אז קורה משהו. אבל ברגע שיעבור חודש חודשיים מהסדנה, קדחת. הכל יחזור לסורו. איך עושים דברים באמת בצורה אמיתית? תיקון המידות. אז נכון, בתוך תיקון המידות, צריך להכיר את העולם, הגבר צריך להכיר את העולם הנשי, אישה צריכה להכיר את העולם הגברי, גבר צריך לדעת מה מקפיץ את אשתו, אישה צריכה לדעת מה מקפיץ את בעלה, בסדר. אז אנחנו יודעים לכבד אחד את השני. יש עקרונות, יש עקרונות. אבל המידות טובות שם נעוץ, הזוגיות הטובה, או הזוגיות הפחות טובה. אנחנו ניגע במה שאילן אמר פה, התורה באה ולא מדברת כמעט על שכר רוחני, רק שכר גשמי. הרב מלובביץ' היה אומר על הדבר הזה, תראו במקור 25. יש משמעות לכך שהתורה מדברת על כך מעט מאוד, על הרוחניות. מהסיבה הפשוטה, שהיהדות במהותה עוסקת בחיים בעולם הזה, שיתנהלו על פי הרצון של אלוקים, כפי שהוא מפורש בתורה על ידי קיום המצוות וחיי יום יום. ראיתי פעם איגרת של הרבי ואיני מוצא אותה כרגע, הרב שדור אשכנזי כותב את זה. אבל הרבי כתב שם ביטוי מופלא. האדם רוצה את העולם הבא, אבל הקדוש ברוך הוא נהנה מהעולם הזה. הוא גם רוצה את העולם. עכשיו זה מאוד מאוד אמיתי. יש אבן עזרא, אני לא מצאתי אותו. לא מצאתי את האבן עזרא הזה. אני לא חיפשתי בכל הפרשה, אבל אמרו שיש, אז כנראה שיש. שאבן עזרא אומר שהתורה באה ונותנת לנו שכר גשמי כדי לדרבן אותנו לעשייה. כדי לדרבן אותנו לדבר חיובי. אנחנו חיים בעולם הזה. אנחנו לא צריכים לתקן את העולם הבא. אנחנו צריכים להיות אנשים טובים פה בעולם הזה. אברהם אבינו, כשהוא עומד אחוז בשרפי קודש, באיזה ספירה הוא היה אני לא יודע. וכשהגיעו שלושה ישמעאלים שבאו ורצו אוכל, הוא לא ידע שהם מלאכים. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אנא ממך, אמתן, אני הולך לטפל בהם ואני חוזר. בסופו של דבר, אדם מבין, אני פה באוילם הזה, אני לא נמצא בעולם הבא. הגיע לי עכשיו מצווה של אוילם הזה, של הכנסת אורחים, אז אני עוזב עכשיו את האחיזה בספירות, בכל הדברים האלה. זה צריך זהירות. כי לפעמים פתאום במצווס, אנחנו מרשים לעצמנו לדרוך על אנשים. וזה לא נכון. אתה רוצה להגיע לרשב"י, לציון. היינו שם במירון, פתאום איזה שלושה חרדים, גברתנים, מתחילים, מה שנקרא, חשבו יורד שלג, הגיע מפלסת. פלסו דרך. הרבי הגדיר אותם בפרק. חמי לא אהב את זה. חיות הקודש של רבי. חיות הקודש, הייתי מוריד את הקודש. הרב מספר סיפור. רגע. חמי ראה את זה, טרח, שם את היד ככה, נעצרו פתאום בום. אמר להם, חבר'ה, זה, אני לא רוצה שתרמסו אותי, לא נתן להם לעבור. בסוף, בסדר, הגיעו לפשרה. אתה לא יכול ללכת אל הציון ולרמוס אנשים בדרך. וכן על זו הדרך בכל מצווה ומצווה. אתה לא יכול לעשות מצוות כשזה בא על חשבון מישהו. ואם המצווה בא על חשבון מישהו, צריך לבדוק למה זה בא על חשבונו. לפעמים, אתה גם מצד שני, אתה לא יכול, תגיד בן אדם, שמע, אתה רואה זקנה, אדוני, אתה יכול לקחת אותי באוטו, 8 רחובות מכאן, ושנה, הנה שומרת תורה ומצוות, אתה תגיד, טוב, אני לא אשמור שבת, כדי לא לרמוס את כבודה, מה פתאום? סיפרתי לכם פעם על גיסי, היה לו בית, בית יהודי, כמין בית יהודי כזה, בהרצליה פיתוח,
אז הכנס שם בשבת, הוא נמצא, היה גר שם ליד הים. אז בשבת מגיעים המון רכבים. טוב, הכנו לו, מישהו הכנה לו שם על הכניסה לתוך הבית. על הכניסה לתוך הבית הכנו לו. בדיוק חזר מהבית כנסת. הוא בא לאישה ואומר, נו באמת, לא מצאת מקום יותר טוב מזה? באמת, סליחה, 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 אני מזיז. זה נו באמת. פעם אחת נסעת באוטו, עכשיו תיסעי עוד פעם. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? תקעת אותי. אומר, אני רוצה שתבואי לסעוד איתי סעודת שבת. זה מה שאני רוצה שתבואי לעשות. פתרון יפה. הגיעו, ישבו אצלו, תענו גדול. מוריי ורבותיי, מוריי ורבותיי, אנחנו, התורה מבטיחה שכר, ויש הרבה שכר, ויש הרבה טוב. ריבונו של עולם, אין לו שום עניין לייסר אותנו. שום עניין שבעולם לייסר. ריבונו של עולם מביא איסורים על אדם כי יש סיבה לכך. כי האדם חטא או עשה עוון, וכיוון שהקדוש ברוך הוא אוהב את הבן אדם וחשוב לו העולם הבא של אותו בן אדם, אז הוא צריך לעבור כאן משהו. אבל חס ושלום לחשוב על ריבונו של עולם שהוא מחלק איסורים של אהבה, מחלק סתירות לכל מי שהוא אוהב, לוקח את הילדים שהוא הכי אוהב, את הזה, חס ושלום לחשוב דבר כזה. ריבונו שלום, אבא רחום וחנון, אם עניתי לכם על הצדיק ורע לו, רשע וטוב לו, אני לא יודע. מקווה שהדברים קצת יתיישבו לכם על הלב. שבת שלום.